נינט ויוסי מגנט לצלמים בכל מה שהם עושים, גייסו את שירותיהם לחשיפת מתחם אומנות בשם סוזי בדרום תל אביב. מזרחי הוא אחד ממקימיו. בין החללים יערכו מסיבות ומופעים אלטרנטיביים. עכשיו יוסי גם מציג כאן תערוכה הראשונה, שכבר לפתיחה הראשונה שלהם תגיע נינט עם כל הצלמים הקבועים, שאומנות בו נודה זה לא בדיוק מה שמעניין אותם בחיים. מזרחי בין ה-26 הוא מוזיקאי. את הלהקה שלו הקולקטיב הוא עזב לאחרונה לעשות מוזיקה עם אשתו. התערוכה הראשונה שלו נקראת איידולס. הוא היפסטר מיומן, שומר אולי על פוזה קשוחה, אבל אשתו מספרת את האמת, מה קורה אצלו מתחת לזקן. הוא כל כך התרגש, מתוק. ואף פעם לא ראיתי את יוסי מתרגש ככה, חוץ מבלדה נראה לי. בתערוכה שלושה חלקים, צילומי סטילס, ציורים ומיצג וידאו. זו מחווה או השראה, איך שתרצו, לסקרין טסט, יצירה מפורסמת של אנדי וורהול משנות ה-60. אז זה היה מהפכני כשאומנים כמו בוב דילן, יוקו אונו, לו ריד ועוד המוני אנשי סצנה מפורסמים, פשוט תועדו ככה בפילם בוהים, בגרסה המקומית, 50 שנה אחרי, מככבים שלומי שבן, אהוד בנה, אירון, הקינן, וגם הפתעה, נינט. איך זה לצלם את נינט, את אשתך היקרה? תשמעי, זה מדהים, אבל אם להיות הכי כנה בעולם, העין שלך תקועה בריבוע כזה פיצי, לארבע דקות אתה מזיח חם לך, אתה לוחץ על איזה כפתור, וזה פשוט עובר אחרי ארבע דקות, כאילו אתה לא מרגיש כלום חוץ מזה שכואב לך צוואר, אבל בגדול זה היה חוויה אדירה. פשוט עמד מאחורי המצלמה ואמר לי, אוקיי, בייבי, אני מתחיל, ואני כזה, אוקיי, מה לעשות? כלום. טוב, יוצא משהו אחר. אני ראיתי את זה אצל אהוד המקסים. הוא היה כל כך נבוך, ואת יודעת, כי אנחנו יושבים ולא עושים כלום, וזה נורא קשה לא לעשות כלום. יש כאן חמישה ציורים של יוסי, כולל זו שנקראת אמיליה שרה, על שם יורשת העצר המשפחתית. אז מה זה מסמל בעצם עבורך? שאלה טובה. רגשות. המשך של מה שהראשון היה. אני לא יודע מה זה, אבל הנה בא עוד אחד. תולים בחדר של הילדה? אני צריך לשאול אותה את זה כשהיא תהיה ממש גדולה, והיא תחליט מה לעשות עם זה. אני לא אתלה את זה בחדר בלי הרשות שלה. שואלת אותה כל דבר? כן. אני גם מודיעה לה, כאילו לפני, למשל, שאני רוצה למדוד לחום או משהו כזה, אני אומרת לה שאני הולכת למדוד לחום. זה יהיה קצת לא נעים, אבל בואי נתגבר על זה ביחד. כן. זה מה שאנחנו עושים. זה רכות יוצאת ממך שאת מדברת עליה. תראי, יש לי צד רך. מאוד. ועוד כחודש משפחת טייב מזרחי טסה מכאן לאמריקה. בימים האחרונים התחילו למכור את הריהוט והחפצים שאי אפשר לקחת במסעדה בתקווה לחיים חדשים. בלי עין הרע. או איך עומדים אצלנו? בן פורת יוסף, ולא בטוח שרק על לכבוש את עולם המוזיקה הם בונים. אולי הפוך להיות אמן בינלאומי? תשמעי, יש לנו תוכניות כל כך גדולות שבאמת זה כל כך מקסים, אבל זה גם מביך. זה קצת כמו לחלום כמו ילדים, שזה די מעציב אותי שאני קוראת לזה מביך, מבינה? כי למה בעצם? Dream on, dream on.